כזה שלנו שאלה מהפייסבוק, אני התחלתי לפתור אותה ולא הקליט, אבל אולי זה עדיף, כי החלק הראשון הוא באמת אין איתם להשקיע בו יותר מדי זמן. אז נתונה המשוואה x בשלישית ועוד x ועוד 1, הראו קיים פתרון יחיד בקטע מינוס 1-1, אז בודקים בקצוות במינוס 1, הפונקציה קטנה מ-0 היא שווה ל-מינוס 1, f של מינוס 1 שווה ל-מינוס 1, ו-f של 1 שווה ל-3, אז והיא פונקציה רציפה. אז לפי ערך הביניים יש לפחות שורש 1 בקטע מינוס 1-1, כי היא מחליפה שם סימן. אבל אם גוזרים אותה רואים שהיא מונוטונית עולה, לכן יש בדיוק שורש 1, כי ברגע שהיא עברה את 0 היא חוזרת אליו, כי הנגזרת לא מתאפסת, היא תמיד חיובית, לכן קיים שורש יחיד, שורש 1 בדיוק, בקטע מינוס 1-1. בסעיף ב' מבקשים להפעיל שטח חצייה 4 פעמים, כדי להגיע לקטע יותר קטן, ששם השורש נמצא. בפעם הראשונה אנחנו מסתכלים על חצי, ו... כדאי באופן זלי, אני שמתי לב שזה עוזר לה, כשעושים את שטח חצייה, לעבוד גרפית. אז C 1 שווה חצי, תראה, C 0, ניקח אותה, יום שווה חצי. אז F של חצי שווה חצי בשלישית, שזה שמינית. רגע, אנחנו בקטע מינוס 1-1, לא 0-1, אז C 0 היא 0. בסדר, אז F של 0 שווה 1, זאת אומרת היא חיובית. אז ב-C0, F של C0 שווה 1, ואמרנו ש-F במינוס 1 היא מינוס 1, ו-F ב-1 היא 3, אז F בשנה סימן, כן, אז כשרושמים את זה ויזואלית, יותר קל אולי לראות ש-F בשנה סימן בקטע מינוס 1, 0, ואיתו אנחנו נמשיך. אז זה עבור C0 שווה 0. אוקיי, אז בואו ניקח את האיטרציה הבאה. C1 שווה מינוס חצי, האמצע של הקטע. ובואו נציב F מינוס חצי. F מינוס חצי זה מינוס שמינית. מינוס חצי. פלוס 1, אז היא עדיין חיובית כי חצי זה 4 שמיניות, אז יש לנו מינוס 5 שמיניות ועוד 1. מינוס 5 שמיניות ועוד 8 שמיניות זה 3 שמיניות. אז ערך הפונקציה פה הוא 3 שמיניות והיא עדיין חיובית, לכן אנחנו נמשיך עם הקטע מינוס 1 מינוס חצי, ושוב ניקח את החצי שלו, אז מינוס רבע, ולמה שווה f במינוס רבע, אז f במינוס רבע שווה. יש לנו מינוס 1 חלקי 4 בשלישית, 1 חלקי 64, מינוס רבע, פלוס 1. אז רבע זה 16 חלקי 64, יש לנו מינוס 17 חלקי 64 ועוד 1, זה עדיין חיובי. אבל זה לא נכון, כי אנחנו לא צריכים להמשיך, אנחנו במין חצי למינוס 1, אנחנו צריכים להמשיך עם מינוס 3/4. אז בואו נמשיך עם מינוס 3/4. אז יש לנו 27 חלקי 64. לא, 3/4 זה 81 חלקי 64, אז זה מינוס 81 חלקי 64 מינוס רבע, זאת אומרת זה גדול מאחד בערך מוחלט עם סימן שלילי, לכן כשמציבים מינוס 3/4 מקבלים ביטוי שהוא קטן מ-0, אז f במינוס 3/4 היא שלילית, ובמינוס 1 היא גם שלילית, במינוס חצי הייתה חיובית, אז אנחנו נמשיך עכשיו עם הקטע הזה, ושוב ניקח את החצי שלו, אז מינוס חצי זה כמו מינוס
בוא נדבר בשמיניות, מינוס 4 שמיניות. מינוס 3 רבעים זה כמו מינוס 6 שמיניות. אז הנקודה הבאה שאנחנו מנסים זה מינוס 5 שמיניות. איזה איתרציה זה? C0, C1, C0, איתרציה ראשונה. C1 עם החצי זה איתרציה שנייה. C2, 3 רבעים. C0, 1, 2, 3, 4. עכשיו זה האיתרציה הרביעית והאחרונה. במינוס 5 שמיניות. F של מינוס 5 שמיניות זה, בשלישית זה מינוס 125, לחלק ל 8 בשלישית זה כמו 2 בתשיעית, שזה כמו 1024 לחלק ל 2, שזה 512. בסדר, אז 512. אז אנחנו נקבל פה, זה קטן מאחד, כן, אם אני אעשה מינוס 5 מיליות ועוד אחד, זה יהיה חיובי. אתם יש לכם מחשבונים, אז אתם תעשו את זה יותר טוב ממני. אז הקטע הסופי הוא מינוס 3 רבעים, מינוס 5 מיליות להערכתי. אם תהייתי אז תודיעו לי, אבל לא נורא, נראה לי שהרעיון ברור, בוא נעבור הלאה. אז רגע, מה שאלו? לצמצם את הקטע, אז הקטע שלנו הוא, הקטע המצומצם הוא מינוס 3 רבעים, מינוס 5 מיליות. אוקיי, הלאה. סעיף ב', זה הבית ג', נתונה שיטת האיתרציה מינוס 1 מינוס איתו שלישית, בדקו אם היא מתכנסת לשורש, האם היא שיטת נקודת שבט, והאם היא מתכנסת. אז קודם כל צריך לבדוק שהיא שיטת נקודת שבט, אחרת אין לה סיכוי להתכנס, אז צריך לבדוק שהיא מתכנסת. אז נבדוק שיטת נקודת שבט. ג', האם שיטת נקודת שבט. אז אנחנו פשוט רושמים נקודת שבט, מכריזים ש-X היא נקודת שבט של G, זאת אומרת X שווה למינוס 1, כמה שאומרת מסומן, למינוס 1 מינוס X בשלישית. X שווה למינוס 1, וזה לדעתי זהו, כי זה X בשלישית ועוד X ועוד 1 שווה 0, זאת אומרת ש-X שורש של F, זאת אומרת FX שווה 0, שזה אומר X שורש של F, זאת אומרת, GX היא שיטה של נקודת שבט. כדי שהשיטה תתכנס, צריך לגזור את G. האם בקטע שבו אנחנו בודקים, G tag X קטנה מ-1. זה תנאי, זאת הדרישה השנייה כדי שהשיטה תתכנס. בסדר, זה, דיברנו על זה כבר, אני מניחה שאתם יודעים את זה. אז אם לא, סימו לי שאלה. אז אוקיי, בוא נגזור. אז G של X שווה למינוס 1 מינוס X בשלישית. G tag X שווה למינוס 3 X בריבוע. בערך מוחלט זה 3 X בריבוע. ובקטע שלנו, בין מינוס 1 ל-1, זה ממש לא מבטיח שתהיה התכנסות. כמובן, כי יש לי x בריבוע כפול 3. השאלה היא, מה עם הקטע המצומצם יותר שלקחנו? זאת אומרת, האם השאלה מתייחסת? אוקיי, מדברים על הקטע מינוס 1-1, אז בקטע מינוס 1-1 לא תהיה התכנסות. בקטע מינוס 1-1 אין התכנסות. אוקיי, אני רואה שאני לא אספיק לסיים את התרגיל, אז אני אעשה סרטון נוסף עם הסרטונים הבאים.